נמצאת איתנו גם ליאור בראל, דוברת מועצת התלמידים והנוער הארצית, בבקשה, נשמח לשמוע את ההתייחסות שלכם. תודה רבה. באופן עקרוני אנחנו מבינים את המצב, גם בנושא הציונים, בנושא הנרמול, שקלול, שיעור לזה איך שתרצו, אנחנו מבינים את זה. הטעות הייתה שלא הודיעו על זה מראש, לא התקנו אותנו שזה מה שקורה, פשוט נוצר מצב של פאניקה ובלבול ותלמידים לא הבינו את המצב. אני מציע לך שלא תבינו את זה, כי אם את נותנת להם אשראי יותר מדי גדול, אל תביני את זה, אסור לפגוע בציונים של תלמידים שהמורים שלהם בחנו אותם והתלמידים הודיעו לו שהוא מקבל 80 ומשרד החינוך הודיע לו שהוא מקבל 60. אל תתני לזה לגיטימציה. צריך לפרסם פשוט את נוהל הערעורים על הציונים, צריך לאפשר לתלמידים לערער. כי נכון. ברגע שהם גם יבינו למה הציון שלהם ירד, אז תהיה הרוחות יירגעו, תהיה הבנה, ותלמידים יצליחו לחשב מסלול מחדש, מה שנקרא, ולתכנן את הצעדים שלהם הלאה. כי בחלק מהמקומות ההורדה של הציונים היא מוצדקת. אבל יש המון מקומות שלא. ואפשר לנהל בין זה בצורה של ערעורים. למה היא מוצדקת? בצורה מסודרת. למה היא מוצדקת? את אומרת את זה, את מייצגת את התלמידים. למה זה מוצדק להוריד? כי יש מקומות מסוימים שההפרשים בין הציונים כל כך דרמטיים שאחרי זה בעוד כמה שנים שנרצה ללכת לאוניברסיטה אף אחד לא יקבל את תעודת הבגרות שלנו, אף אחד לא יקבל אותנו משום מקום, והפגיעה תהיה בנו, רק בנו. זה לא ממש מדויק.